רוב האנשים חושבים שהמהפכה הגדולה של התקופה שלנו היא מהפכת ה-AI. ומה אם אני אומר לכם שזה רק חצי מהסיפור? כי במקביל מתרחשת מהפכה נוספת שצפויה לשנות את הדרך שבה אנחנו משתמשים בכסף שלנו. לאורך ההיסטוריה האנושות חוותה מהפכות שהביאו בסופו של דבר לשינויים היסטוריים ששינו את הדרך שבה אנשים חיים וחושבים. אם זה מהפכת הדפוס שקרתה לפני כמעט 600 שנה שהפיצה ידע לרבים, ואם זה המהפכה המדעית ששינתה את הדרך שבה האנושות הבינה את העולם. ולאחר מכן המהפכה התעשייתית שהחלה באנגליה ב-1760 עם המצאת מנוע הקיטור שהעבירה את מרכז הכוח מהמחרשה אל המכונה. והיום אנחנו נמצאים בדיוק באותה נקודה. וכדי להבין את המהפכה שמתרחשת היום צריך רגע לחזור אחורה לפני 250 שנה אל המהפכה התעשייתית. עד אז רוב האנשים עבדו בחקלאות. העושר היה מרוכז בעיקר בידי בעלי אדמות ובעלי אצולה. לאנשים הפשוטים הייתה יכולת מוגבלת לשנות את המצב שלהם. לא בגלל חוסר כישרון, אלא בגלל שהמשאבים החשובים ביותר, שזה אדמה, הון, ידע, שהיו נמצאים בידי מעטים, לא הגיעו לכל האנשים. הם היו בעיקר אצל בני האצולה. ואז הגיעו המכונות, המפעלים, פסי הייצור, ובתוך כמה עשרות שנים העולם השתנה. אדם אחד יכול היה לייצר הרבה יותר מבעבר. הייצור זינק, ערים צמחו, ותעשיות חדשות נולדו. והכלכלה המודרנית התחילה להתעצב. אבל אז נוצר גם כלל חדש. מי שהחזיק בהון ובאמצעי הייצור, החזיק בכוח. כ-150 שנה לאחר מכן, הגיעה מהפכה נוספת. מהפכת האינטרנט. בשנות ה-90 הציבור הרחב התחבר לראשונה לרשת, ופתאום אנשים יכלו לתקשר בזמן אמת עם כל אדם כמעט בכל מקום בעולם. המידע הפך לנגיש, עסקים עברו לאינטרנט, מקצועות חדשים נולדו וחברות שלא הסתגלו נשארו מאחור. אבל השינוי הגדול ביותר היה שאם המהפכה התעשייתית שינתה את הדרך שבה אנחנו מייצרים, מהפכת האינטרנט שינתה את הדרך שבה אנחנו מעבירים מידע. בעבר, כדי להגיע למיליוני אנשים, היית צריך להיות בעלים של עיתון או ערוץ טלוויזיה או ערוץ כזה או אחר. היום, כל אדם עם טלפון יכול להגיע לקהל ברחבי העולם. בעבר ידע היה שמור למעטים. היום, כמעט כל הידע האנושי נמצא בלחיצת כפתור. וכאן נכנסת המהפכה שאנחנו נמצאים בה בדיוק בימים אלה. כי בעולם שבו יש שפע של מידע, היתרון כבר לא שייך למי שיש לו גישה למידע. היתרון שייך למי שיודע להבין, לסנן אותו ולהשתמש בו נכון. וכאן נכנסת מהפכת הבינה המלאכותית. כי צריך להבין שהבינה המלאכותית לא רק נותנת לנו מידע, היא עוזרת לנתח אותו, להבין אותו ולעבוד איתו במהירות שלא הייתה אפשרית כמו בעבר. ואם האינטרנט בשנות ה-90 שינה את הדרך שבה מידע עובר בעולם, כמו האימייל לדוגמה שלא היה קיים לפני זה, אז ה-AI משנה את הדרך שבה אנחנו עובדים עם המידע הזה. בנקודה הזאת בדיוק מתרחשת במקביל ל-AI מהפכה נוספת שתשנה ככל הנראה את הדרך שבה אנחנו משתמשים בכסף שלנו בשנים הקרובות. מהפכת הבלוקצ'יין. כי למרות שאנחנו חיים בעולם דיגיטלי, מערכת הכסף עדיין מבוססת ברוב רובה על מודל ישן שהיום נתון בידי הבנקים, שנבנה לפני עשרות שנים אם לא מאות. וכאן הנקודה מעניינת. אם האינטרנט בעבר אפשר להעביר מידע לכל מקום בעולם במהירות וביעילות, אז הבלוקצ'יין מאפשר באותה מידע להעביר ערך. וכאן עולה השאלה החשובה באמת. האם אנחנו נמצאים במערכת כסף ישנה שאולי בעצם לא מתאימה לעולם החדש, או שאנחנו מנסים להפעיל מערכת ישנה בתוך מערכת חדשה? כי תחשבו על זה לרגע. למה שטכנולוגיה כמו AI תשנה כל כך הרבה דברים בחיי היום-יום שלנו, אבל הכסף שהוא מקור של מה שמזיז את הכלכלה ואת כל התעשייה בעולם יישאר מאחור? במודל הישן של שטרות ובנקים שמשתמשים במערכות של שנות ה-80, זה לא הגיוני, נכון? וכדי להבין את גודל האירוע, בואו נבין איך הכל התחיל. אם הייתם שואלים אדם ממוצע ב-2007, אם הוא סומך על הבנקים, סביר להניח שהתשובה הייתה כן.
רוב האנשים האמינו שהמערכת הפיננסית יציבה, שהבנקים שומרים על הכסף שלהם, ושאם משהו גדול יקרה, תמיד יהיה מי שידאג שהכל יחזור למסלול. אבל אז הגיע משבר 2008, אחד המשברים הכלכליים הגדולים ביותר מאז השפל הגדול של שנות ה-30. בנקים ענקים קרסו, מוסדות פיננסיים שנחשבו גדולים מכדי ליפול, התמוטטו. מיליוני אנשים ברחבי העולם איבדו את מקום העבודה שלהם, ואחרים איבדו את הבית שלהם, ופתאום כולם התחילו לשאול שאלה. איך יכול להיות שמערכת שנראתה כל כך חזקה ויציבה התגלתה למעשה כפגיעה כל כך? כדי למנוע קריסה רחבה יותר, ממשלות ובנקים מרכזיים התערבו. הם הזרימו כמויות עצומות של כסף לשווקים בניסיון לייצב את הכלכלה. המערכת אומנם ניצלה מקריסה עמוקה יותר, אבל האירועים האלה גרמו ללא מעט אנשים לחשוב מחדש על שאלה בסיסית. האם באמת חייבים שכל מערכת הכסף בעולם תהיה תלויה בגופים מרכזיים, כלומר בבנקים? ואז במקרה, או שלא במקרה, באוקטובר 2008 אדם או קבוצת אנשים שעד היום אנחנו לא יודעים מי הם, שפעלו תחת השם סטושי נקמוטו, פרסמו מסמך קצר בין 9 עמודים. במסמך הזה הוצג רעיון שניסה לפתור כמה מהבעיות המרכזיות של המערכת הפיננסית המסורתית. לא עוד מערכת שבה צריך לסמוך על בנק או גוף מרכזי שיאשר כל פעולה. לא עוד מערכת שפועלת רק בשעות מסוימות, עם העברות שיכולות לקחת ימים, במיוחד בין מדינות. לא עוד מערכת שבה מתווכים גובים עמלות על כמעט כל פעולה. ולא עוד מערכת שבה המדיניות המוניטרית נקבעת על ידי גופים מרכזיים, בעוד שלאנשים עצמם יש השפעה מועטה עליה. במקום זאת, הוצאה מערכת חדשה, מערכת שבה אלפי מחשבים ברחבי העולם מנהלים יחד את הרשת. כל עסקה נרשמת בספר חשבונות ציבורי, בלוקצ'יין, כך שכל אחד יכול לאמת את המידע, וקשה מאוד לשנות או לזייף אותו. במערכת הזו אפשר להעביר ערך ישירות מאדם לאדם, ללא צורך במתווך מרכזי שיאשר את העסקה. סטושי גם קבע כלל נוסף שהיה שונה לחלוטין מהמערכת המוכרת. לעולם לא יהיו יותר מ-21 מטבעות ביטקוין. בניגוד למטבעות רגילים שבהם הרשויות יכולות להגדיל את היצע הכסף כמו הפיאט כחלק מהמדיניות הכלכלית. בביטקוין נקבע מראש גבול מקסימלי, שלא ניתן לשנות באמצעות החלטה רגילה של גורם מרכזי. במשך מאות שנים השליטה במערכת הכסף הייתה מרוכזת בידי בנקים וממשלות. הם ניהלו את ספרי החשבונות, אישרו את העסקאות, קבעו את הכללים ובמקרים מסוימים גם הרחיבו את כמות הכסף במחזור. אבל מאותו רגע התחיל להופיע מודל שונה. מודל שבו רשת מבוזרת מחליפה את הגוף המרכזי. מודל שמאפשר להעביר כסף בין אנשים מכל מקום בעולם, ללא גבולות גיאוגרפיים וללא צורך באישור של בנק. זאת לא הייתה רק המצאה של מטבע חדש, אלא דרך לחשוב מחדש על איך שהכסף, אמון ובעלות יכולים לפעול בעידן הדיגיטלי. וזאת בדיוק הסיבה שביטקוין אינו רק מטבע. הוא מייצג רעיון חדש לגמרי, של שינוי שבה אנחנו חושבים על כסף. רגע אחד חברים לפני שממשיכים, דיסקליימר קצר. חשוב לי להדגיש כי כל הנאמר כאן בסרטון הינו למטרות לימוד והעשרה בלבד, ואינו מהווה ייעוץ השקעות או תחליף לייעוץ מקצועי, ואין לראות באמור המלצה לביצוע פעולה כלשהי, ויש כמובן להתייעץ עם יועץ השקעות מוסמך לפני קבלת החלטות. אבל חשוב רגע אחד לעצור ולדבר על הצד הפחות זוהר. כי בכל מהפכה גדולה בהיסטוריה קרו שני דברים במקביל. הזדמנויות גדולות יחד עם סיכונים גדולים. וזה אולי הדבר הראשון שחשוב להבין לגבי עולם הקריפטו. מעבר לזה שהוא תנודתי, טכנולוגיה חדשה לא אומרת שכל דבר שנבנה עליה יצליח או יישאר איתנו לעתיד. ואני אסביר. אם נסתכל אחורה על מהפכת האינטרנט, היו חברות ששינו את העולם. חברות כמו אמזון, גוגל, שהפכו לענקיות עולמיות. אבל לצד ההצלחות היו גם אלפי חברות שנעלמו. ואותו דבר יכול לקרות גם בעולם הקריפטו. יכול להיות שטכנולוגיית הבלוקצ'יין תשנה תחומים שלמים, אבל זה לא אומר שכל מטבע או פרויקט יהיו מוצלחים וישארו איתנו. ואחד הסיכונים היום, שהוא אחד הגורמים לכך שאנשים מפסידים כסף בתחום הזה, הוא חוסר ידע. בעולם הקריפטו
קיימים אלפי מטבעות, אבל חשוב להבין, לא כולם נוצרו בצורה שווה. יש פרויקטים שמנסים לפתור בעיות אמיתיות עם טכנולוגיה ושימוש אמיתי, ויש גם פרויקטים שמבוססים בעיקר על שיווק, הבטחות, רעש תקשורתי, שלא באמת באים לפתור בעיה כלשהי. אבל אולי הסיכון הגדול ביותר הוא בכלל לא להבין שהעולם משתנה. כי אם נסתכל על ההיסטוריה, כמעט בכל מהפכה היו אנשים שאמרו, זה רק טרנד, זה יעבור. כשהאינטרנט הגיע, רבים לא הבינו למה הוא ישנה את העולם. כשהטלפונים החכמים הגיעו, רבים לא חשבו שהם יהפכו לחלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. והיום, אנחנו לא יכולים לדמיין את העולם בלעדיהם. אבל חשוב להבין נקודה קריטית. אחרי שהבנתם שיש כאן שינוי במערכת הכסף, צריך להבין שלא כל פרויקט הוא הצלחה. וזה חשוב להבין את הנקודה הזאת. והמטרה היא לא לרדוף אחרי הדבר הבא, אלא להבין את התמונה הגדולה. כי מי שמבין את השינוי מקבל יתרון, לא בגלל שהוא יודע בוודאות מה יקרה, אלא בגלל שהוא מוכן יותר לשאלות וללמוד על מה שהעולם החדש מביא איתו. דבר אחד שאי אפשר להתווכח איתו הוא שהטכנולוגיה הזאת כבר נמצאת על השולחן וכאן כדי להישאר. בזמן שבנקים גדולים, חברות ענק וממשלות ברחבי העולם חוקרים את הנושא ואת השוק ומשקיעים בו משאבים. לכן, השאלה היא לא רק האם ביטקוין ירד או יעלה, אלא להבין שיש כאן שינוי ענק שמתרחש בעולם הכסף, ואיך זה צפוי להשפיע על הדרך שבה אנחנו חושבים, משקיעים ומשתמשים בכסף שלנו. כי בעולם שבו הטכנולוגיה משתנה בקצב חסר תקדים, הנכס החשוב ביותר יכול להיות דווקא היכולת ללמוד, להבין ולהסתגל. ומי שמבין את השינוי בזמן, יהיה מוכן יותר לעולם של מחר.